סיכום. היום למדנו שיש הבדל בין חולם שיש בראש א' יסוד לבין החולם שיש בכתר. כי מה זה חולם? שיש לנו זיווג דעקה והאותיות, הנקודות או ההערה היא נקראת חולם למעלה מהאותיות. כי מי זה אותיות? החסרונות שיש. מי מחזיק את החסרונות? הנקבה, אבא ואמא. שם הנקבה בעולם הנקודים. אז חולם, דיינו הזיווג על הקטנות, שזה זיווג על בית א', יצא בראש א' יסוד, ויצא גם בכתר. אז הוא אומר, מה ההבדל ביניהם? לכאורה שניהם זכרים. אז מה ההבדל בין הזכר הזה של יסוד שיצא על בית א' לבין הזכר שיצא בכתר? כי למדנו שבכל פרצוף שיוצא יש לנו זיווג דהתלבשות וזיווג דהוביות. הזיווג דהתלבשות הוא בחינת הזכר, הזיווג דהוביות הוא בחינת הנקבה. פה אנחנו רואים שגם יסוד יוצא על בית כזיווג דהזכר וגם הכתר. אז הוא אומר, ההבדל ביניהם הוא כזה שההיטטה שיצא בניק ועיניים דייסות היא לא יורדת למטה לעולם. היא תמיד נשארת פה במצב הזה. לעומת זאת, הכתר, ההיטטה שיש בפרצוף הכתר, בזכר הזה, היא נמצאת, היא יכולה לרדת למטה. למה זה? כי למדנו חוק בשיעור הקודם, באותה תבר, שכל הבא מתחילת אצילותו, אינו מקבל שינוי. ופה, ביסוד זו פעם ראשונה שנעשה זיווג דעקה על היטטה בנקבי עיניים. אז זה לא משתנה. כי אם זה היה משתנה, אומר, לא משתנה כי זה בא מתחילת אצילותו. עכשיו הוא מדבר איתנו גם על סיבה, אבל תכליתית. מה היה קורה אם זה היה משתנה? אז הוא לא יכול היה לחזור עוד פעם לצמצום ב'. כי אם הוא היה יורד, מה הוא היה מחזיר אותו לצמצום ב'? אז הוא אומר, כדי שצמצום ב' יישאר, אז אנחנו רוצים להשאיר את המסגרת הזאת של צמצום ב'. בשביל מה? למה אתה רוצה להשאיר את המסגרת הזאת? הוא אומר, כי אם אני לא משאיר את המסגרת הזאת של צמצום ב', אז אני מבטל את כל הרעיון של צמצום ב'. בשביל מה בא הרעיון של צמצום ב'? בשביל מה מלכות עלתה לבינה? כדי שמלכות תוכל לקבל ניצוצי השפעה, ותוכל להתחיל לקבל אור במלכות. אז אדרבה. עלתה למעלה, קיבלה ניצוצות, שתפשט למטה ותגמור את התיקון. הוא אומר, כן, אבל היא לא יכולה עדיין. אם היא הייתה יכולה, זה היה בסדר, אבל היא לא יכולה. היא צריכה לעשות את זה בשלבים. ולכן הוא אומר, אני שומר על צמצום ב'. זה כמו שבן אדם אומר, אני שומר על המסגרת, בתוך המסגרת אני נותן לאנשים לעשות תפקידים, אבל את המסגרת אני שומר. כי אם היא תיפגם לגמרי, אז אני לא יכול לחזור אליה. אז אני שומר, זה כמו שלא נותנים לילד לעשות דברים, נותנים לו חופש, אבל לא נותנים לו חופש גמור, שחז ושלום, נגיד, הוא לא יהרוג את עצמו לגמרי. שישאר במסגרת החיים, שיוכל לעשות תיקונים. או שישאר בתוך בית הספר, בתוך הישיבה, שיוכל עדיין להמשיך לתקן. כי אם הוא יעשה מעשה שמוציא אותו לגמרי מהישיבה, איך ילמד? אז נותנים לו אפשרות לעשות דברים, אבל שומרים איזשהו חוק, שעליו לא עוברים בשום פנים באופן. אז את החוק הזה שמרו פה, בראש א' יסוד. ככה צריכים לבנות אגב מערכות, שכשאתה בא ואתה מייצר חוק, אתה יכול לתת חופש, אבל את החוק הזה אתה משאיר. שיש דברים שהם מעל ההתנהלות שאתה נותן. אתה מנהל, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל עד החוקה, יש חוקה. כמו שלמדנו, שיש בחירה ב... טוב. אז אותו דבר קרה פה. שראש א' יסוד שומר על המדרגה. כתר יכול להיות בעולה ויורד. אז זה נקודה אחת שהיא נקודה חשובה, זה הבדל בין החולם הזה לחולם הזה. מה מאפשר הכתר שעולה ויורד? הוא מאפשר לאבא ואמא לקבל מוכין, לראש הנקבה לקבל מוכין. כי אם הוא לא היה יורד,
אז הרי אבא ואמא מקבלים מהחב של הכתר. אז הם לא היו מקבלים מוחין, כי החב של הכתר במצב הקטנות, במצב החולם, הם נמצאים למטה מהמסך. אז הם כמו גוף. אז אבא ואמא מקבלים רק הערה של גוף. כדי לקבל הערה של ראש, אז הוא צריך להוריד את היתתה. מצב הזה נקרא פנים באחור. במצב הזה שנקרא פנים באחור, קיבלה, אבא ואמא קיבלו גדלות. אבל הגדלות שהם קיבלו, זה לא גדלות שמאפשרת להם להתפשט לגוף. למה? כי בינה, למרות שהיא גדולה, אבא ואמא הם כנגד הבינה. או לפחות האמא שבא אבא ואמא, שזה כתר, אבא זה חוכמה ואמא היא בינה. והזין תחתונות זה זירן פין ומלכון. אז הבינה אומרת, אני הטבע שלי חסדים. אבא אומר לה, יש לי חוכמה, אומרת לה, אני לא רוצה. אומר לה, למה? כדאי לך. אומרת לו, אבל זה לא הטבע שלי. הטבע שלי זה טבע של השפעה. אז לכן היא לא מקבלת את החוכמה. אבל אם יש ביקוש מהתחתון, שאלו נהי דאק, מה שלמדנו בשיעור הקודם, וגרמו לה לרצות חוכמה, אז היא רוצה חוכמה, מתפשטת ונשברת. אני שואל לגבי ראש א' איסות, לאן הייתי מצפה שהיית אתה, בשאלה, לאן היא הייתה אמורה לרדת? לפה. היא נמצאת בעיניים, תרד לפה? כן. אפשר לראות את זה בציור, איפה זה? מתחת לאבא ואמא, איפה זה? פה, כן, מתחת לאבא ואמא, עד לפה. פה הייתה צריכה לרדת. עכשיו... כמו שירד הכתר לפה. אז זה אומר שראש א' איסות תמיד ישר בקטנות? כן. ישר בקטנות ובצמצום בית. אבל הוא לא מרגיש את הקטנות הזאת, למה? כי הגלגלת הבנם שלו הם למעלה מהמסך, והוא גם נכלל בעקודים למעלה מטאבו. וכוח הדין לא פועל עליו. צד אחד הוא שומר על הקטנות, אבל הוא לא מרגיש אותה. אבל אין לו את החאפ, מה זה לא מרגיש את הקטנות? יש לו רק גלגלת בעיניים. בגלל זה הוא שייך לצמצום בית. סליחה? בגלל זה הוא שייך לצמצום בית. זה דומה קצת לראש די גלגלת. הוא שייך לקו, אבל הוא נחשב לאינסוף. כי אין עליו הגבלה ממש, אבל הוא בא בשביל התחתון. טוב, דיברנו על זה בראש האפסות. אז הלאה. אז בעצם מה שאמרנו עד עכשיו, אמרנו יש הבדל בין החולם שנקרא יסוד לבין החולם שנקרא כתר. שבכתר יש, הוא כן בעולה ויורד, וביסוד לא. עוד למדנו היום, ששואל מספר שאלות בעוד כף בית. שלוש שאלות. שאלה ראשונה, שואל, למה פרצוף הנקודים יוצא למטה מטאבו? למטה מטאבו דק. למה הוא לא יוצא למעלה מטאבו? תשובה, או לפני כן, למה השאלה הזאת? הוא אומר, אב יוצא מפה, עד החזה יוצא הראש של אב. מפה זה גלגלת, עד חזה זה גלגלת. אותו דבר סג יוצא. מפה עד החזה של אב יוצא סג. הייתי מצפה שעולם הניקודים יצא מפה עד החזה של סג, כמו הסדר למעלה. זה לא יוצא ככה. מה יוצא? למטה מטאבו. למה זה יוצא ככה? שאלה שנייה. שואל, הרי עלו רשימות גם מהטעמים. אתה אומר לי שכל עולם הנקודים יצא על הרשימות שיצאו מנקודות לסג. עם כל מה שקרה שם, עם ההתקללות וההתערבות וכן הלאה, כל מה שקרה בצמצום ב', זה האינפורמציה שעולה לראש, ועל זה יצא עולם הנקודים. אבל עלו רשימות גם למעלה מטאבו, גם מהטעמים. מה יצא מהם? האם יצא מהם משהו או לא? שאלה שלישית, אומר, אם עולם הניקודים יצא למטה מטאבו, מה קורה עם הסג? הרי אם הגוף די גלגלת הסתלק, בא אב ומילא אותו. אב הסתלק, הראש לא מסתלק, הוא ממשיך למלא אותו מפה עד החזה. אבל הגוף שלו הסתלק, בא פרצוף סג, ממלא מהפה עד הטבור די אב. הוא גם מסתלק, סג מסתלק, הראש ממשיך להעיר מפה עד החזה, כי ראש לא מסתלק.
אבל מי פדסג? עד הטבור הוא דאק. מי ממלא את סג? ומי ממלא את אב מחזה עד הטבור? מי ממלא את גלגלתה עד הטבור שלו? כל המקום הזה נשאר ריק. מה עושים עם המקום הזה? מי ממלא אותו? זו השאלה השנייה. שאלה שלישית, זו הייתה שאלה שלישית. השאלה הראשונה, למה יוצא למטר מטבור, עולם הניקודים, ולא מחזה? שאלה שנייה, מה נעשה עם הרשימות הטעמים? שאלה שלישית, מאין בא מילוי לגוף דסג? הוא קצת מתחיל לענות לנו. אומר לנו, שהגורם העיקרי ללידת פרצוף הוא הזדקרות המסך שמשתווה למעציל, ואחר כך עושה זיווג בראש ומוליד את הפרצוף. אחרי שנעלמה בחינה האחרונה, יורד למקום בחינה האחרונה ומוליד את הפרצוף. ככה נולד פרצוף. על אותו סדר נצל גם פרצוף הניקודים, שזה מהווה בנדק, שסג יצא על ג' ב' והוא יצא על בית א'. ולכאורה היה צריך לצאת מחזהו למטה פרצוף הסג, המאובן. זה נקרא מאובן העליון. ומה קרה עם זה נראה בשיעור הבא. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, בשיעור זה ניסינו לראות את ההבחן בין בית סוגי החולם שהם ראש א' יסוד וראש הכתר. נקודה הבאה, גם ראש א' יסוד וגם הכתר הם נקראים זכרים שיצאו על זיווג דהתלבשות. וההבדל ביניהם שבראש א' יסוד ההיטטה לא יורדת מהעיניים, מנקבי עיניים לעולם, והוא שומר על כך שצמצום ב' לא יתבטל. כל זמן שצריך להמשיך לתקן. לעומתו, בראש הכתר, כן יש ירידה של ההיטטה, שמאפשרת גדלות במדרגה. נקודה הבאה. ירידת היטטה בכתר מאפשרת לתת גדלות לאבא ואמא. אולם גדלות זאת נקראת פנים באחור ועדיין אינה מאפשרת לבינה להתפשט מן האהובה לזד הנקודים. נקודה הבאה. לצורך התפשטות האור גם לזד הנקודים, צריכים להעלות רשימות של ד' ג' מנהי דאק, שנקרא הערה דרך היסוד, ובמצב זה הזיווג נקרא פנים בפנים, יש התפשטות לתחתון, יש התפשטות לזד הנקודים שגורם לשבירה.
נקודה הבאה. שואל בעוד כף ב' שלוש שאלות. שאלה ראשונה, מדוע פרצוף ניקודים יוצא למטה מטבור בשונה מלדעת פרצופים הקודמים לו שיצאו במקום החזה דעליון ומטה. סליחה, מפה דעליון ומטה. ב' מה נעשה עם הרשימות הטעמים דסג? שג' מעין המילוי לגוף דסג. אם יצא הפרצוף, למטה מסיום רגלי סג. עד כאן היום, תודה רבה.